שלום, כאן אייל מ-HT Photo. יש לי כאן את הפוג'י XT2, המירולס החדשה מבית פוג'י, שממשיכה את הקו של ה-XT1, שאותה סקרתי כאן לפני כשנה, לא זוכר בדיוק מתי זה היה. היא ממשיכה עם קו דומה מאוד, אנחנו יכולים אפילו לראות כאן את הדמיון בין שתי המצלמות, כמובן שהעדשות שעליהן שונות כרגע. על ה-XT1 מולבש את ה-18-55, על ה-XT2 ה-35-2. אז לא נסתכל על ההבדלים בגודל אל של העדשות. מבחינת הגוף של ה-XT1, ההבדלים שוב הם קטנים, תכף אני אעבור בפירוט. הגריפ של ה-XT2 מעט עמוק יותר, הגלגלים כאן למעלה גדולים יותר, זה נוח מאוד לשליטה. הדבר הראשון שאפשר להסתכל עליו הוא שהמנגנון הנעילה בכפתורים של ה-XT1 חייב ללחוץ כשמסובבים כדי לשחרר ממצב אוטומטי, ננעל כשמגיעים לאוטומטי וכולי. במהירות התריס, בגלגלת השליטה של האסה, אנחנו צריכים לשלוט כדי לעבור מכל מצב לכל מצב. ב-XT2 לעומת זאת יש לנו מצב של נעילה, מצב של שחרור, נעילה, שחרור. זה נחמד מאוד, כמו שאמרתי הגלגלים הגדולים נוחים מאוד לשימוש, מצב הנעילה והשחרור המלאים האלה הם גם כן טובים, כי הגלגלים לא מסתובבים בעצמם מצד אחד, מצד שני כשמשאירים אותם במצב משוחרר אני יכול לעבור ממצב של 100 אסה לאוטומטי ל-25-600 או למעלה, וזה תלוי מה מכוונים את האפשרות בתפריט, על ידי תזוזה אחת. וכבר קרה לי שצילמתי תמונה שרופה בגלל שבמקרה הגלגלת זזה ל מצב היי. הייתי שמח אם הייתה כאן איזושהי תחושה או לא נעילה, אבל כמו מצב שהייתי מרגיש שהייתי במצב אוטומטי תוך כדי הסיבוב, ככה אין שום תחושה. זה משהו שאולי אפשר יהיה לשפר בדגמים הבאים. נעבור הלאה. שיפור נוסף מבחינת עיצוב הגוף של ה-XT2 יחסית ל-XT1 הוא שהכפתורים כאן מאחור, בעיקר הכפתור הימני, היה שקוע, קשה בטח לראות את זה כאן, היה שקוע וקשה ללחוץ עליו. ה-XT2 משפרת את העניין הזה, הכפתורים בולטים מעבר לגוף, קל מאוד ללחוץ עליהם, אין שום בעיה. הבדל משמעותי נוסף, תלוי למי שצורך, המסך של ה-XT1 היה יורד 45 מעלות כלפי מטה, 90 מעלות כלפי מעלה, כך גם ה-XT2, 90 מעלות כלפי מעלה, 45 מעלות למטה, אבל בנוסף מתחבא לנו כאן כפתורון קטן, כשאנחנו לוחצים עליו אנחנו יכולים נזיז את המסך גם 45 אולי יותר מעלות לכיוון הזה, כדי אולי לצלם בגובה הברכיים למשל, למרות שאנחנו יכולים גם למשל להגיע לזווית הזאת, לא יודע למה זה ישמש נניח, אבל זה ברור, זה ברור, זה ברור. זו תוספת נחמדה. אם נסתכל עוד על הגוף, נראה שנוסף לנו כאן כפתור קטן של ג'ויסטיק. כפתור הג'ויסטיק הזה מאפשר לנו לשלוט על נקודות הפוקוס הרבות, רבות מאוד שיש ל-XT2. בקלות מאוד אנחנו יכולים לעבור ולשלוט בנקודות הפוקוס. במצלמות אחרות כמובן שיש אפשרות לשלוט על נקודות הפוקוס על ידי מסך מגע, כאן אין מסך מגע. הג'ויסטיק הזה עושה את העבודה בנוחות, גם תוך כדי צילום פשוט אפשר הזוז, אם אנחנו נכנסים פנים אנחנו יכולים גם לקבוע את הגודל על ידי הגלגלת וכו'. יש כאן אפשרויות רבות רבות מאוד לכיוון המצלמה למצבי אוטופוקוס שונים. אם נסתכל רגע על התפריט,
נוכל לראות שיש תפריט ייחודי ליהודי לקביעת הפוקוס, אוטופוקוס, מניואל פוקוס, קביעת הפוקוס אריה, קביעת מצב האוטופוקוס, וכאן תפריט מעניין שקובע את הרגישויות השונות של המצלמה במצב של פוקוס עוקב. יש כאן מצבים שונים שנועדו לפוקוס עוקב על תנועה רציפה, רגישות לאלמנטים, אובייקטים שנכנסים לתמונה, כן או לא, אפשרויות שונות. מה שזה אומר, אם נצלול ישר לתוך העניין הזה, אחר כך נמשיך לגבי הגוף וכו', זה שהמצלמה הזאת יש לה יכולות עקיבת פוקוס, תכף אני אגיע לתוצאות של ניסוי שעשיתי, השורה התוכנה היא שהן גבוהות, העניין כאן הוא שאין ברירה אלא ללמוד את המצלמה, להבין את האפשרויות השונות ולהשתמש באפשרות שמתאימה לשימוש הספציפי שלכם. זה לא שאפשר לקחת את המצלמה בבוקר ולהגיד לה יאללה עכשיו תשיא פוקוס עוקב ולרוץ עם זה. לא, צריך להבין איזה מצב של פוקוס אוטומטי לבחור, איזה נקודות פוקוס לבחור, באיזה צורה, באיזה נקודות, על איזה נקודות היא מסתכלת, מה המצב העקיבה וכולי. זה לא 100% טריוויאלי, צריך לעבוד בשביל זה, אחרי שעובדים מקבלים תוצאות, אבל זה לא אוטומטי לחלוטין וקל להשגה כמו במצלמות אחרות. התוצאות בהתאם. נגיע לזה תכף, בוא נמשיך רגע עם הגוף. יש לנו בצד ימין, ב-XT1, מקום לכרטיס זיכרון, ב-XT2, שני כרטיסי זיכרון, תוספת מצוינת למצלמה הזאת, גם הדלת עצמה טובה יותר, מגישה טוב יותר, יש לנו כאן גם גומיה מסביב לסגירה, אתם יודעים מה זה אומר, הקביעה של הכתיבה של המצלמה של תמונות של וידאוים לשני כרטיסים מאפשרת כמה אפשרויות, רוב ה-JPEG, תמונות לכאן, סרטים לכאן, או פשוט גיבוי. כל זה מצוין. שאלו אותי אם אפשר לכתוב סרטי, את הסרטים, סרטי וידאו שמצלמים לשני הכרטיסים בו זמנית, אי אפשר. אפשר לכתוב לכרטיס אחד ואז לכרטיס השני, כמו שאמרתי, או ו-JPEG, יש עוד כמה אפשרויות. הצד שני, גם כאן הדלת, הסגר הזה טוב יותר מבא. ב-XT1, ב-XT1 הוא ימין, גומי גמיש כזה ומצלמה קשיחה שכזאת לקבל גומי גמיש כזה בעייתי, כאן לדלת, הסגר הזה הוא טוב יותר, גם כאן הוא איזשהו אטום למדי וכולי, אנחנו מקבלים כאן גם כניסה של שלט בנוסף לחיבור ה-HDMI והמיקרופון, יש חיבור לאוזניות בגריפ האופציונלי. מה עוד לגבי הגוף? אין הבדלים נוספים משמעותיים חוץ מהעובדה שכמו שאמרתי הגלגלות כאן למעלה גדולות יותר, הכפתורים שבוחרים את המצב המדידת האור והדרייב, זאת אומרת הסינגל קונטיניוס ברקטינג ווידאו, תכף נגיע לעניין הוידאו, נמצאים מתחת לגלגלת וקשה יותר להזיז אותם, קשה יותר לדחוף את האצבע כאן פנימה. אני יכול לספר, קשה לראות את זה, אבל זה קשה יותר להזיז אותם. אם נמצאים כל היום במצב סינגל, יופי, אם צריך להזיז ימינה ושמאלה, זה מתחיל להיות לא נוח. העובדה מצב הוידאו נמצא כאן בתוך הדרייב, לעומת ב-XT1 היה לנו כפתור ישיר לצילום וידאו כאן, אומרת שאין לנו ברירה אלא להשתמש בגלגלת הקטנה הזאת כדי לעבור למצב וידאו. מי שמצלם תמונות ווידאוים לסירוגין ימצא את זה. בואו נעבור עכשיו קצת לראות ולשמוע מה המצלמה הזאת יכולה לעשות.
אבל בוא נראה, אם אני עושה כאן איזה ניסוי קצר, אתם יכולים לראות את המהירות שבה היא מצלמת. אם אני אדסה אותו דבר, אני מחליף עדשה, שתהיה לנו אותה עדשה במצלמה השנייה. נסגור את זאת, נתלכלך לנו החיישן, וננסה כאן פחות או יותר אותו דבר. אתם יכולים לשמוע א', כמה החיישן, כמה הטריס כאן רועש יותר, ובעיקר כמה זמן, הזמן שלוקח למצלמה להתאושש אחרי צילום תמונה ארוך יותר. תנילת הפוקוס היא מהירה כמו ב-XT2 במקרה הזה, אבל הזמן בין תמונה לתמונה ארוך באופן משמעותי, ולכן אנחנו מקבלים דבר כזה, ועוד, נחליף חזרה, רק שנייה. אנחנו נראה כאן דבר כזה, אוקיי. אז ההבדל כאן הוא ברור, הזמן החשכה של המסך קצר הרבה יותר, זמן בין תמונה לתמונה קצר הרבה יותר ב-XT2. עשיתי גם ניסוי של עקיבת פוקוס בין שתי המצלמות, ניסוי אולי לא מדעי ביותר, אבל ברור שהוא נותן תוצאות של חוויה אישית. התוצאות היו ברורות לחלוטין שב-XT2 קל הרבה יותר להשיג רצף של תמונות עם פוקוס עוקב, שהאחוז של התמונות בהן ברצף הזה בפוקוס הוא גבוה ביותר. לא שזה לא אפשרי ב-XT1, זה אפשרי. גם ב-XT1 הצלחתי להשיג רצפים שבהם האחוז גבוה ביותר, לא יודע מה, 90 נניח אחוז, מתוך התמונות הן היו בפוקוס. אבל שוב, ב-XT2 היה לי קל יותר להשיג רצפים כאלה עם אחוז גבוה. הייתי צריך להתאמץ פחות, ראיתי את המצלמה עובדת, רואים את נקודות הפוקוס ננעלות ונשארות על האובייקט, ופשוט מבינים שהעסק עובד, המעבד יודע את העבודה, המצלמה חזקה, יודעת לעשות את את החישובים במהירות ולהינעל ולתת תוצאות בהתאם. עוד ניסוי שעשיתי, לא עשיתי השוואה, אבל עשיתי ניסוי של פוקוס בתאורה נמוכה עם העדשה הזאת, עם 35 מילימטר צמצם 2. צילמתי בחדר כמעט חשוך, קיבלתי את כל האורות, אולי השארתי רק את הטלוויזיה דולקת בסלון, משהו כזה. ניסיתי לצלם תמונה שתלויה על הקיר, הבית היה כמעט חשוך, בעין כמעט לא ראיתי, והמצלמה לא רק שהיא ננעלה, היא ננעלה בקלות, וננעלה שוב ושוב באופן עקבי, זאת אומרת, שלא רק שהיא מצליחה, אלא לא קשה לה להינעל בתאורה נמוכה שכזאת. זה היה מאוד מרשים, ללא ספק, אפשר לראות את התמונה, אני אעלה אותה על גבי הווידאו. אם עשיתי חישוב נכון של כמות התאורה, הגעתי למסקנה שמדובר ב-V-4, וזה נתון שיש למצלמות היום, יש DSLR שהנתון הזה הוא נמוך אצלנו יותר. אם אני זוכר נכון, ל-5D Mark 3 יש מינוס 3, לא בדקתי לגבי ה-5D Mark 4, נבדוק את זה, אבל בכל אופן ברור שיש כאן יכולת מרשימה של פוקוס בתאורה נמוכה, גם לגבי פוקוס עוקב, גם פוקוס בודד וכולי, אין ספק בדבר. עניין, נגיד רגע, לעניין שהייתי משפר במצלמה, או באופן כללי, שוב, לא עשיתי השוואה למצלמות אחרות. המצב הזה שבו אני מלביש את המכסה של ההדשה, המצלמה כל כך חזקה, כל כך מהירה, מתעוררת במהירות, מצלמת פוקוס, הכל וכו', אבל אם
היא דלוקה, שמתי את המכסה, הורדתי את המכסה, ייקח לי שנייה או שתיים עד שהיא תתאושש ותוכל לצלם. בואו נראה את אותה התנהגות עם עדשה שיש לה צמצם גדול יותר, כאן 56 מילימטר צמצם 1-2, וכאן במצב כזה שהצמצם כל כך גדול, לוקח יותר זמן. עכשיו נסגור את המכסה, אני אפתח את המכסה, לוקח לי זמן ארוך עד שהיא מתאוששת. דבר נוסף שמפריע לי במצלמות של פוג'י באופן כללי וב-XT2, גם ב-XT1, גם ב-XT2, אני לא מבין למה פוג'י לא מסדרים את זה. פוג'י ידועים בתור חברה שמקשיבה ללקוחות שלה ומסדרת דברים שמתלוננים עליהם, ושוב ושוב מתלוננים, וגם אני מתלונן, איך יכול להיות שבמצלמות האלה אפשר לצלם בלי כרטיס במצלמה? יש אך ורק אפשרות לקבוע האם המצלמה תצלם או לא תצלם בלי עדשה, אבל לא האם המצלמה לא תצלם בלי כרטיס. עכשיו, אם אין לי עדשה למצלמה, מן הסתם אני אשים לב שאני לא יכול לצלם. אם אין לי כרטיס, אני בטוח שזה קרה לרבים ממי שמסתכל על הוידאו הזה, וגם לי זה קרה לא פעם. לא שמתי לב שאין כרטיס במצלמה, המצלמה מדווחת על זה, אפשר לראות את זה בדיוק אותו דבר כמו ב-XT1. נדליק את המצלמה, היא תדווח לי No Memory Card, ואחרי זה אין שום בעיה, אני יכול לצלם, הכל בסדר, היא אפילו מראה לי את התמונה שצילמתי, רק בסוף היום נניח, אני אלחץ פליי, ואני אראה שאכלתי אותה. זה דבר שפוג'י חייבים לסדר יום אחד, בדגם הבא, מתישהו, בפירמוור, הרי בפירמוור, מה הבעיה לסדר את זה בפירמוור, קדימה. עדכון קושחה והעסק יהיה טוב. פוג'י, מקשיבים? כל הכבוד. מה עוד נגיד ונאמר לגבי ה-XT2 הזאת? הפעם הראשונה שלקחתי אותה, קראתי עליה קצת, הבנתי שיש כאן חיית פוקוס, והלכתי לבדוק את זה, אבל ברגע שצילמתי תמונה אחת, איזשהו פורטרט עם העדשה הנפלאה הזאת, עם 56 מילימטר, ונברתי פנימה בתוך התמונה, היה מדהים לראות כמה פרטים יש בתמונה, איזה חדות השילוב הזה של המצלמה הזאת עם החיישן, האקסטרנס, 24 מגה פיקסל, נותן, השילוב בין המצלמה והחיישן, יחד עם העדשה הזאת, החדה והמדהימה הזאת נותנים. העובדה שיכולתי לקחת עין מתוך פורטרט של ראש שלם ושל פנים, ולהגדיל על המסך ולראות כאילו זאת תמונה בפני עצמה, מרשים, מרשים מאוד. אין ספק. אחר כך חזרתי לפוקוס והתוצאות, על התוצאות האלה כבר דיברתי. אם כך, ה-XT2, המצלמת המירולס החדשה של פוג'י, עיצוב, כמו של ה-XT1, דומה מאוד, גלגלות לשליטה באסה בטריס, בצמצם ופיצוי חשיפה, זה בעצם כל מה שצלם צריך. הכל בקצות האצבעות, נוח מאוד לעבודה, מאוד מאוד אינטואיטיבי, מצלמה כיפית לעלה, מהירה, חזקה, תוצאות של איכות התמונה גם כן מרשימים מאוד. יש, כמו שאמרתי, כמה נקודות קלות לשיפור בהמשך, חוץ מזה פשוט מצלמה אדירה. עד כאן, להתראות.